קולט משחק. הם לא תופסים יהלומים, שאלה. מתחילים משחק על הלילף. תנו לנו את זה. טוב, יש להם גם קולט. הוא בסדר, רק נקווה לשחק טוב. ברוך עומד לשחק טוב. עוד שעה יש לי טוב, יש לי לאגים. זה לא יראה לי. זה ממש לא תירוץ. let's go, 7-4. אסור לי למות. המיקו שלנו עושה עבודה טובה. נייס, נט. הצלחנו. זה היה המשחק עלייה. אני עם 4 גביעים עם קול. הנה יוקרה היפה, עוד תואר לאוסף וקול 1000 גביעים. זהו זה 10 גביעים, עוד אחד על 1000. מקווה שנהנתם ויאללה ביי.